יש לנו מחויבות לשים דגש להיסטוריה שנוגעת לכל אחת ואחד מאיתנו. וחשבתי שנכון יהיה שהעיר באר שבע, דווקא עיר באר שבע, תוקיר את הלוחמים, את הגיבורים, את אלה ששחררו את העיר במלחמת העולם הראשונה. אנחנו נמצאים בלב אתר הבנייה של מוזיאון אנזק. העבודות החלו במשנה מרץ כבר בסוף אוגוסט. כפי שאתם רואים מסביבכם, יצקנו כבר את הכלונסאות, את העמודים לבניית המוזיאון. אנחנו אמנם בהתחלה של קצב הבנייה, אבל תוך מספר שבועות תוכלו לראות כאן כבר התפתחות מדהימה, תוך סקירה מקבילה של הבינוי ושל התוכן. עיקר המאמץ הוא לתת לאורח את החוויה של אותו חייל שנלחם כאן לפני 100 שנה. מה הוא הרגיש, מה הוא חש במרחק של אלפי קילומטרים מביתו. חוויה ויזואלית, אינטראקטיבית, שכל מי שמבקר פה יצא עם תחושה כאילו הוא זה שנלחם כאן. ה-JNF אוסטרליה, יחד איתנו, יד ביד, הובילו את הקמת המוזיאון הזה ב-31 באוקטובר 2017. ציון חגיגות המאה לכיבוש באר שבע על ידי חיילי אנזק. אנחנו גם נחנוך מוזיאון ייחודי שכל כולו מורשת האנזק.